שלום לכולם, כאן דניאל עוזרי, המדריך הטכני שלכם לעסק האינטרנטי. והיום אני אדריך אתכם איך להוריד את התוכנה קמטסי סטודיו. אז מהי בעצם התוכנה קמטסי סטודיו? קמטסי סטודיו היא תוכנת צילום ועריכת וידאו בעלת שם עולמי, שמה שבעצם מיוחד בה זה העובדה שהיא יכולה לצלם את המסך. משהו שהוא מאוד שימושי לבעל עסק אינטרנטי שרוצה להציג ללקוח שלו מידע דרך המסך שלו. אוקיי, אז יאללה, בואו ניגש לעבודה וניכנס לדפדפן. לא משנה זה דפדפן, היום אני עובד עם פיירפוקס, אתם יכולים לעבוד גם עם כרום או עם אינטרנט אקספלורר, זה פשוט לא משנה. ונלך לשורת הכתובות ופשוט נרשום camtasia.com או www.camtasia.com. אוקיי, מעולה, כתבנו, נלחץ על האמצע. אוקיי, אז בעצם מה שעכשיו קרה זה נכנסנו לטקסטמיט, וקמטסי סטודיו זה בעצם תוכנה שנוצרה על ידי טקסטמיט. ונחפש את הלינק שרשום עליו free trial. free trial זאת אומרת שאנחנו יכולים להוריד את התוכנה בחינם לגרסת ניסיון של 30 יום בדרך כלל. שבועיים, משהו כזה, יש לכם אפשרות גם ללחוץ פה על free trial, זה לא משנה. בגלל שזה נמצא למעלה, נלחץ עליו, יותר קל, יותר מהיר. מעולה, מצוין מי שהגיע לעמוד הזה. אוקיי, מעולה. מי שקיבל את העמוד Download לקמטסיה Free Trial, הוא הגיע לעמוד ההורדה. ובעצם מה שאנחנו כרגע נעשה, זה נכניס פה, בשורה הזאת, את כתובת המייל שלנו. אוקיי, אני אכניס את זה ביחד איתכם. ונלחץ על Start Windows Download. למי שיש Mac, יכול ללחוץ על Start Mac Download, זה לא משנה. וברגע שלוחצים, אנחנו נקבל את גרסת הניסיון של הקמטסיה למשך 30 יום, כמו שהיה רשום שם. ו-Thanks for downloading לקמטסיה סטודיו. נלחץ על שמור קובץ. ומעולה, והקובץ נשאר אצלנו, אפשר להתקין אותו בלי שום בעיה. אני כמובן לא אלחץ כי כבר התוכנה מותקנת אצלי. אני גם משתמש בה כרגע. אז למי שהסרטון הזה היה מועיל ומאוד יעיל בשבילו, אני אשמח שתדרגו אותי. תעשו תודה, דניאל, המדריך הטכני שלכם לעסק האינטרנטי.